הפאנל שאנחנו נקיים עכשיו עוסק בפעילות של אקטיביסטים פעילים בחברה האזרחית שמקדישים את החיים שלהם לקידום השוויון והשלום בין שני העמים, כל אחד בתחום שלו. זאת עבודת נמלים שלא כל כך רואים את התוצאות שלה בהצבעות לכנסת, אבל בעצם לולי הייתה העבודה הזאת, אז גם הדברים המהותיים שנעשים בכל העמותות שעוסקות ביחסים בין יהודים וערבים ומקדמות את השלום והשוויון והצדק ונלחמות בגזענות ובכיבוש, לא הייתה קורית. הדובר הראשון שלנו הוא סאמר סווייד. סאמר עוסק בשני תחומים, אבל הוא ידבר על תחום אחד היום, או שלושה בעצם. הוא עוסק גם בתחום של, הוא מנהל את המרכז הערבי לתכנון אלטרנטיבי ששמעתם בפאנל האחרון, והוא גם מקדם תוכנית בכל הנושא של אוכלוסייה הדרוזית בישראל, והוא גם מנחה בבית ספר לשלום. טוב, שלום לכולם. אז אני אדבר באמת על העדה הדרוזית כמקרה בוחן לשאלה האם שוויון בחברות מבטיח שוויון זכויות. לא סתם בחרתי את התמונה הזאת, זאת תמונה של הדגל של מדינת ישראל ומתחתיה הדגל של הדרוזים. זאת תמונה שצולמה בקבר נביא שועב, שזה המקום הכי קדוש לדרוזים. תמיד בחברה הישראלית כששומעים על דרוזים אז תמיד נזכרים בדרוזים ושמגיעים ביום הזיכרון בדרך כלל לפריים טיים בטלוויזיה ומספרים כל מיני סיפורים על חללים ועל הקשר בין הדרוזים, השירות הצבאי שלהם, לבין המדינה. ובאמת אי אפשר לדבר על הדרוזים היום בשנת 2015 וללא שמזכירים את המרכיב החשוב הזה של השירות הצבאי של הדרוזים ושל ההשפעה של הדבר הזה על הזהות שלהם. הדרוזים, אנחנו מדברים על קבוצת מיעוט בתוך מיעוט, מיעוט דתי בתוך המיעוט הלאומי הפלסטיני החי במדינת ישראל. אבל חוק הגיוס חובה עם הזמן, שנייה, איך מעבירים משקפים? אז החוק הזה כן נחקק, כן יש אחוז גדול של דרוזים שמשרתים בצבא, הצבא מצהיר על אחוז יותר גדול מהאחוז הריאלי, הצבא מחשיב כל צעיר שמתייצב בבקום, הוא מכניס אותו לסטטיסטיקה, גם הוא התייצב בבקום ואמר להם שאני רוצה לסרב, אז הוא נכנס לסטטיסטיקה, ולכן מדברים על מספרים שנעים בין 70% ל-80%. אני חושב מבדיקת שטח שהמספר האמיתי נע בין 55% ל-60%. בשנת 56 חוקק חוק שירות חובה לדרוזים. לחוק הזה, כמו שאני אמרתי, היה הד רב. אתם בדרך כלל שומעים על האנשים שתומכים בחוק הזה, היום אני אדבר על הצד השני, על האנשים שלא תומכים בחוק הזה, על הקבוצה מאוד גדולה מהעדה הדרוזית שהיא מתנגדת וסובלת מההתנגדות שלה לחוק הזה. אז כבר מהיום הראשון היו מתנגדים לחוק. אני רוצה להפנות אתכם לספרו של הלל כהן על ערבים טובים,
יש פרק שלם על הדרוזים ועל המנהיגות הדתית הדרוזית שהיא התנגדה לחוק גיוס חובה. בזמנו השייח אמין טריף שהיה מנהיגה הרוחני של העדה הדרוזית התנגד, והיו הרבה חוגים שהתנגדו לחוק. זה כמובן היום לא בא הרבה לידי ביטוי, אבל זו המציאות והרבה כתבו על זה גם. אבל התנועה הראשונה שקמה היא נקרא תנועת הצעירים החופשיים. בזמנו נאצר במצרים היה הקצינים החופשיים, אז זה היה באותה תקופה, אז הם בחרו לעצמם הצעירים הדרוזים החופשיים. הם היו קבוצה של אינטלקטואלים, בעיקר הגיעו מהמפלגה הקומוניסטית אבל לא רק, שהתנגדו לחוק הזה. הקבוצה הזאת הייתה הבסיס לוועד היוזמה הדרוזי, ועד שאני מייצג אותו היום, שזה קבוצה שקמה ב-72, שנת 1972, ועדיין פעילה עד היום, ששמה לה למטרה עיקרית לבטל את חוק גיוס חובה לדרוזים, וזה מתבטא בהרבה פעילויות של תמיכה בסרבנים, של הסברה, של הפגנות מול כלא 6 וכלא 4 ודברים כאלה. חוץ מהקבוצה הזאת היו גם אנשים אחרים בקבוצות אחרות עם הזמן שהם מסרבים. אני רוצה להזכיר כאן קבוצה חדשה של צעירים שקמה לפני שנתיים שנקראת אורפולד שעבק בחמיק, שזה תסרב העם שלך ישמור עליך, שזו קבוצה של צעירים יש לי הכבוד שאני בזמנו אספתי אותם לשלושה ימים בנווה שלום, וכך התחילו את הדרך. אני לא פעיל איתם כי הם בחרו להיות עוד קבוצה ולא בקבוצה מהקבוצות הקיימות, אבל אני כן תומך בהם ותמיד יש שיתופי פעולה בנושא הזה. סמיח אל-קאסם, אחד המשוררים הפלסטינים הגדולים, הוא מהמייסדים של ועד היוזמה הדרוזי. כמו שאמרתי, יש פעילויות של הפגנות, זו הפגנה מול כלא 6 למשל, לפני לא הרבה זמן. זה אחד השלטים שמתקשר להרצאה הקודמת, תג'ניד, תקון ג'ונדי נהייתהו יהודם דורהו. יעני תהיה חייל, בסופו של דבר ירסו גם את הבית שלך. זה שלט שכן מתקשר להרצאה הקודמת, וגם אני אתעכב על העניין של גזילת האדמות והפקעת האדמות כחלק מהתשובה לשאלה האם שוויון בחובות מקנה שוויון זכויות. אז זה עומר סעד שהוא סירב לפני שנה וחצי ושמו מאוד התפרסם והצליח כן להגיע להרבה אנשים גם בעולם, וראיתי לנכון להזכיר אותו. אנחנו בדרך כלל עושים טקסים לסרבנים, אז זה אחד הטקסים שאנחנו נותנים מגן הוקרה לאחד הסרבנים. זה המצב. יש ויכוח מאז מהיום הראשון שנחקק החוק על הגיוס חובה בתוך העדה הדרוזית. הוויכוח הזה תמיד אנחנו מקשרים אותו עם הזכויות ועם כך שאין זכויות. העדה הדרוזית ידעה הרבה מחאות, זאת תמונה ממחאה שהייתה לפני 5 שנים על אדמות ג'למי ומנסורה, שזה ליד יוקנעם, שזה אדמות שייכים לתושבי דליה ועוספיה, שכל פרויקט לאומי אפשרי עובר בהם. כביש 6, קו גז, רכבת וכל הפרויקטים. למרות שהיו חלופות תכנוניות אחרות, שאין זמן להיכנס אליהם, אבל העדיפו להיכנס אליהם, אז זאת תמונה עם המון אנשים שכן לא מרוצים מהמדיניות הקיימת. היו הרבה תחנות של התנגדות של צעירים ושל אנשים מהעדה הדרוזית להרבה פעולות ממשלה.
אחת הבולטות בהם זה המאבק באלזבוד בבית ג'אן, זה אירועי פקעין ב-2007 ועוד הרבה אירועים בדרך. אז אם יש כל כך הרבה מחאות, אז כנראה שהשוויון בחובות לא מבטיח שוויון בזכויות. אני אקח דוגמה ממצגת שהכין המרכז הערבי לתכנון אלטרנטיבי בזמנו על האדמות בכפרים הדרוזים. אז בשנת 48 על יישובים יהודים שקמו ביישובים הדרוזים, היו שני יישובים בתחום האדמות ההיסטוריות של היישובים הדרוזים, שזה מגדל ויגור, אבל עם קום המדינה התחילו היישובים להתרבות, והם היום חולשים על הרבה מהאדמות ההיסטוריות שאני תכף אדבר עליהם, שהם היו 325,000 דונם, אבל היום תחומי השיפוט זה 116,000 דונם. זה לא רק ששליש מהאדמות הופקעו מהדרוזים, זה גם שבתוך תחום השיפוט יש הרבה מגבלות. למשל, שטחים מוגנים, כאילו שמורות טבע ו... שזה קרוב ל-35% מהשטחים. תסתכלו על בית ג'אן למשל, איפה הוא יכולה להתרחב. ויש שטחים פתוחים גם בתוך תחום השיפוט, כאילו שאסור לבנות בהם ואסור להתפתח בהם. אז נשאר לנו רק 31% מהשליש שנשאר מהאדמות ההיסטוריות שהדרוזים יכולים להתקדם אליו. זה תחום הקרקע, התחום הזה מאוד בולט, כי עכשיו ראשי הרשויות הדרוזיות אומרים שהם יוצאים במחאה למען הזכויות, אז אחד הדברים הבסיסיים זה עניין תוכניות המתאר, סוגיות הקרקע, חלקות לחיילים המשוחררים, שבדרך כלל בעבר נתנו, עכשיו לא נותנים כבר כמה שנים טובות, ובכלל לזוגות צעירים גם שלא שירתו. בתחום המצב החברתי-כלכלי, אני, כל היישובים הדרוזים נמצאים במדרוג של 3-4, כאילו אין יישוב דרוזי מזהיר שהוא איזה 7-8. אז כשאנחנו מדברים על יישובים ב-3-4, אז אין להם גם אזורי תעשייה, והם אין להם את כל הבסיס לקיום חברה מתקדמת. מבחינת השכלה, הפערים נעים בין 15-20% בבגרויות, וכך גם בדרושות הסף, כאילו אלה שמקנים להם, הבגרות שלהם מקנה להם כניסה לאוניברסיטאות. כמובן שזה נושא מאוד רחב, שאני לא יכול להתייחס לכל ההיבטים שלו, אבל כן חשוב לי להדגיש, שאני אישית סרבן גיוס, אני לא שירתי בצהל. בוא נגיד ככה, אני גם לא סרבן מהסרבנים כאילו מהיום הראשון. אני נכנסתי לצבא וראיתי שזה לא מתאים לי אחרי יומיים, והיה כלי ועריקות ועוד פעם כלי, וכך זה עד שהשתחררתי אחרי שנה וחצי עם מאבק ארוך עם הצבא. אבל אני לא סירבתי רק בגלל הנתונים האלה שאני הבאתי עכשיו. זה גם העניין של הזהות, שאי אפשר לאמוד את זה בכמה... את הקרקע אפשר להגיד, הפקיעו שני שליש מהקרקעות, אבל להרגיש מנוכר בתוך החברה שלך, בתוך הלאום שלך, להרגיש שלקחו משהו מההוויה שלך, ממה שאתה, וניסו לעשות ייצור חדש, זו סיבה, מבחינתי, הסיבה העיקרית לכך שאני לא אוכלתי להיות במקום ההוא. אני לא רוצה להמעיט בערכם של הדברים האחרים ובזכויות האזרחיות, אבל גם לדרוזים יש זכויות לאומיות שהן חלק מהזכויות הלאומיות של העם הפלסטיני, וגם זה משפיע.
יש סוגיה אחרת שאני אנסה לגעת בה, שאני חושב שגם לשאר הערבים יש תפקיד שלא לקחו אותו בעניין של הדרוזים במדינת ישראל. אני מאמין שכרוב, כמיעוט בתוך מדינת ישראל שתמיד מבקשים שוויון, אז גם כשהרוב של קבוצת המיעוט היה צריך לחבק את הדרוזים ולא להתנקר מהם ולכנות אותם בוגדים ולהבין מאיפה זה נובע ולמה יש הייתה תחושה של רדיפה אצל חלקים מסוימים שכתוצאה ממנה הם העדיפו לשרת בצבא. בכמה שנים האחרונות ראיינתי ראיונות עומק את בוגרי הקורסים המתמשכים שעושה בית ספר לשלום. תחילה אני אתייחס קצת במה ייחודית הגישת עבודה שלנו. אנחנו ממוקמים בית ספר לשלום בשיטת העבודה שהוא פיתח, ממוקם יותר בצד של הקונפליקט רזולושן, יותר בממדים הבין קבוצתיים של המפגש. המטרות שלנו, אנחנו שואפים לחברה שוויונית והומנית, לפתח את המודעות של המשתתפים לקונפליקט ולמקומם בתוכו, לאפשר הבניית זהות כך שהיא לא תהיה מושתתת על גזענות או הפנמת הגזענות, ולחשוף מכניזמים של דיכוי ופיתוח חשיבה ביקורתית, וכן מעבר לאקטיביזם, לפעולה בשטח. אנחנו עושים את זה במבנה המפגש, היום זה די אובביוס, אבל שהתחלנו זה לא היה ככה, אנחנו קיימים מ-79, יש מספר שווה של משתתפים, יהודים וערבים, שני מנחים, יהודי וערבי, פלסטיני, שני פורומים, חד-לאומי ודו-לאומי, שבהם כל קבוצה מאבדת את התהליכים שלה, ושתי השפות הן שפות רשמיות של המפגש. אנחנו אומרים שהתהליך הוא בין קבוצתי, הנחות היסוד של התערבויות המנחים, ואנחנו מחברים בין המיקרו והמקרו. אנחנו רואים תופעות שקורות בקבוצה שהן מתחברות למציאות בחוץ, אנחנו מבהירים אותן, ויש קשר בין שני התחומים. המודל הוא מודל פורץ דרך מכמה סיבות. אנחנו מדברים במושגים של קבוצות ותהליכים בין קבוצתיים, למרות שאינדיבידואלים משתתפים במפגש. אנחנו שמים את הקונפליקט על השולחן, לא דוחים את זה לשלבים יותר מאוחרים, עד שאנשים יוצרים אמון, ופעם תהליכים כאלו היו לוקחים 2-3 מפגשים, היום זה לוקח חצי שעה בערך. והדבר השלישי, ודבר שעלה כל כך הרבה, הוא גם בכותרת הכנס ובבעיות שהוצגו, זה אנחנו מתמקדים ביחסי הכוח האסימטריים בין שתי הקבוצות. המבנה שלנו מאפשר גם פריצה קצת בתוך המיקרו בתהליכים של כאן ועכשיו, ליצור תהליכים של מבנה כוח אחר. לא אכנס לזה יותר לעומק, כי יש ספר שנכתב על זה ואתם יכולים, נקרא דיאלוג בין זהויות. אני ראיינתי 27 בוגרים, 13 ערבים ו-14 יהודים, היו בהם גברים ונשים בכל קבוצה, היו שני מרואיינים ממזרח ירושלים שהם לא אזרחי ישראל, כולם השתתפו בקורסים שמתמשכים שלנו, דהיינו הקורסים שאנחנו מנהלים באוניברסיטת תל אביב ובן גוריון, וניהלנו גם באוניברסיטאות אחרות. זה קורסים לקרדיט לתלמידי MA, קורסים של הכשרת סוכני שינוי לאנשי מקצוע, קורסי מנחים. הקורסים התקיימו בין 1990 ל-2012, ראיונות של שעה עד שעה וחצי. תחילה אני אתייחס לתחומי השינוי המשותפים ליהודים וערבים.
כל היהודים ומחצית מהערבים אמרו שזאת חוויה מטלטלת, משנת חיים, צומת בחיים שלהם. לערבי, ליהודים בפירוש שזאת ממש החוויה, לערבים זה נדבך חשוב מיני כמה בחיים שלהם. עוצמת השינוי היא דרמטית יותר אצל היהודים מאשר אצל הערבים בשל המציאות הלא סימטרית. אולי אתחיל מהשורה, איזה ציטוט, מהשורה התחתונה היא בלי שמץ של הגזמה, קורס בנווה שלום שינה את החיים שלי באופן חד משמעי, והיא נקודת ציון מבחינתי בכל ההתפתחות שלי כבן אדם ווודאי כישראלי. התחום השני שמשותף ליהודים וערבים זה מה שאני קוראת בית ספר לחשיבה על יחסי הכוח. אנשים אומרים שהם קיבלו משקפיים, אתם יכולים לקרוא את התרגום בעצמכם, אני קצת חוזרת עליו בגלל דוברי האנגלית פה. פתאום התחלתי להסתכל על יחסי הכוח, כי זה הדבר הכי בסיסי שלקחתי מנווה שלום. הכלי הזה להסתכל על יחסי כוח מועבר גם ליחסי כוח אסימטריים אחרים במציאות, כמו מזרחים אשכנזים, דתיים חילוניים, מגדר, ניצול כלכלי ועוד. זה משהו שהולך איתך לכל מקום שתלך, אתה מתבונן מה קורה ביחסי הכוח שם בין הקבוצות. כלים לחשיבה ביקורתית, יציאה נגד הזרם, רצון לא לעגל פינות, גם בתוך החברה שלך וגם לגבי המציאות של שתי הקבוצות. מרגע ששמת את המשקפיים האלו, את כבר לא יכולה להוריד אותם, כמו שמתייחסים לפלסטינים בתור עם כבוש, עם המשקפיים האלו לא רואים את הכיבוש, רואים את הכיבוש בכל מקום. הם גם ציינו שהם קיבלו מזוודת כלים. ליהודים זה יותר להסתכל על המציאות האסימטרית ויכולת לדבר עם ערבים בגובה העיניים. לערבים זה יותר מחויבות לדיאלוג כדרך לפתרון בעיות וחוסן קהילתי. ומיומנויות משותפות היו לבחון יחסים בין קבוצתיים וקריאת תהליכים קבוצתיים. הם גם ציינו שזאת הייתה הזדמנות לפיתוח קשרים משמעותיים עם יהודים ערבים ושינוי דעות קדומות. למשל, הייתה לי הסטיגמה הזאת שכל היהודים באים לשלול את הזכות שלי. התחלתי בדיאלוגים כאן והתחלתי לחשוב וגם להרגיש כאב של הצד האחר, וגם התחלתי להרגיש שהצד השני התחיל להבין יותר מה הכאב שלי, מה ההפסד בסיטואציה שקיימת כאן, ואיך אפשר ביחד להניע תהליך אחר ששני הצדדים יהיו מרוויחים. עשייה, גם העשייה היא מאוד דומה בקרב 27 הבוגרים שראיינתי, אם זה בעריכת דין של זכויות אדם, הנחיית מפגשים, פיתוח קריירה אקדמית בתחום, עבודה בעמותות כמו אג'יק, זוכרות, יד ביד, סיכוי ועוד רבות אחרות, גבעת חביבה וכולי, עיסוק בתקשורת והסברה ופעילות מחאה. רבים ציינו שהעשייה משאירה קצת שפיות, לא להיכנע לייאוש, להתעקש, להיאבק. השינויים, עכשיו אני אתייחס לשינויים הייחודיים ליהודים שבמרואיינים, כי היו שינויים שונים, כי הכיוון קצת שונה. לקבוצה היהודית זה פקיחת עיניים ופיתוח התודעה למציאות לא שוויונית. זה תהליך מודעות מכאיב. האופטימיות שאני הליברל שבאתי למפגש מתנפצת, והם מתחילים להבין שהפחד הרבה פעמים משמש כעילה להצדיק דיכוי. היהודים מתחילים לתת משמעות חדשה לזהותם הלאומית, בכך שהם מפרקים ומערערים את ההתקשרות שלהם לאיום ולקורבניות, ומכירים בדרכים שבהם הם משתמשים באיום לשמירת כוחם וההגמוניה שלהם. מה שגרם לשינוי הזה לקרות זה אתגור מתמיד ורציני ביותר של הקבוצה הפלסטינית ביחס למעשים הלא מוסריים של קבוצת הרוב כלפי קבוצת המיעוט. שינוי נוסף זה התפכחות מהנאיביות הציונית. היכולת, זה בא בשלבים. קודם כל היכולת לקבל שיש כמה היבטים לאותו סיפור. זה תהליך מתמשך
להתמודד עם הסתירה קורעת הלב שבין התפיסה הציונית לבין הדרישה לשוויון, ולבסוף לא כולם מגיעים לנקודה הזאת אבל הרבים כן, זה הבנת הבסיס האקסקלוסיבי של הציונות והבנה שצריך לעשות כמה שיותר בשביל להיאבק נגד מרכיבים אקסקלוסיביים אלו. שינוי נוסף אצל היהודים זה בזהות, כי גם אצל הערבים יש שינוי בזהות אבל הוא שונה. הזהות התרחבה להכיל משהו אחר. זה תהליך שבו צריך לוותר על משהו לפני שיכלו להכניס משהו אחר, לוותר על נרטיב שגדלים בתוכו, שמעוניינים בו ושהוא הנכון. התרחבה, נוספה עוד דמות, היא התרחבה למשהו שמורכב מכל מיני זוגות עיניים, כאילו שאתה מאמץ משהו מבן אדם שאתה מדבר איתו, הזהות מתרחבת, הופכת למשהו שמורכב מכל מיני זוגות עיניים. החקירת הזהות גם הלכה לזהויות נוספות, שתיים מהמרואיינות היהודיות היו מזרחיות, והם אמרו שההיכרות, המגע האינטנסיבי, כי אנחנו מדברים על קורסים מתמשכים, לא ששעה, שעתיים, של סמסטר או שנה או שנה וחצי, כמו שהיא אמרה, זה הציב את הנושא של כמה הדחקתי אותה, את הזהות המזרחית. כשהייתי בגיל ההתבגרות לא הייתי אומרת שלום לסבא שלי ברחוב כי הוא נראה ערבי, נורא התביישתי שם בקורס. בקורס זה התעורר לראשונה, קודם כל קבלת הערביות שבי, שאני מוכנה להודות בזה שזה לא משהו מוקצה, הוא לא האויב הרע שלא קשור אליי, הוא חלק ממי שאני במובן הזה. שתי הקבוצות לוקחות אחריות אבל בצורה שונה. מוכרחה להגיד את המשפט הזה מג'ודית בטלר, החובה המוסרית איננה דבר שבכוחנו להעניק לעצמנו, היא מגיעה אלינו לא קרואה, לא צפויה, לא מתוכננת, מהאתגור של האחר, ואני חושבת שהאתגור של האחר עושה אותה. זה להבין שגם אם אתה על מגדל שמירה בצבא אתה חלק מהכיבוש, או מישהו אחר אמר, הבנה הכי עמוקה שהבנתי בקורס, רגשית יותר מאינטלקטואלית, היא להבין את התפקיד שלי, את השותפות שלי כיהודי בקונפליקט הזה. היו גם הבדלים מגדריים בקבוצה היהודית, אנשים סיפרו יותר על ההתמודדות שלהם היומיומית עם הגזענות שבתוכם, הם יותר הזכירו את זה מאשר הגברים הזכירו, זה לא שהגברים לא התמודדו איתה, הם פחות מדברים על זה לפי דעתי. הבדל נוסף זה קשור בשירות בצבא, לגברים הסרבנות היא נקודת אל חזור, הוא רגע מכונן שבו צריך לעמוד מאחורי המילים, הוא רגע חותך כזה שבו כמו שמישהו מתאר, לפני הקורס הייתי חייל קרבי והתנגדתי לסרבנות ואז הבנתי הנה הגיע הרגע שצריך לעמוד מאחורי המילים, זה לא להיות חלק מהמכונה. הפיקציה של הכובש הנאור התפוצצה לי מול העיניים בנווה שלום, ואין ספק שהדבר הזה הוביל אותי בעצמי לסרב הרבה לפני שהיה את הסרבנים. אנשים, בגלל שהם לא משרתות קרבי בדרך כלל, ואין להם את המילואים האלו, זה, כולם היו, סרבו במילואים, לא בסדיר, כי זה בא, הקורס שהם השתתפו כבר היה אחרי זה, אחרי השירות, אבל הם מתמודדות עם זה, למשל, אז יש מין תחושה כזאת של, אין משהו חותך כזה שאתה יכול לעשות כמו הגברים, למשל לסרב, אבל זה פעילות מתמשכת, יש נשים שעמדו שנים במחסום וואץ' ודיווחו, זה משהו כדי להתמודד גם עם תחושת החוסר אונים ולתרום לביקורת על מה שצבא הכיבוש עושה. הן מאוד עסוקות גם בשירות השירות הצבאי של בני המשפחות שלהם, אבות, בנים, אחים וכולי. האנשים דיברו יותר על התהליכים הרגשיים המכאיבים בתוך המשפחה. כמו למשל, אני חושבת שבשלב הזה היה מי שהיה לו מאוד קשה עם הקיום של הדעות שלי בתוך המשפחה, היו ויכוחים שוברי לב סביב הנושא, זה ממש עד כדי כך שהיו ארוחות שישי בערב שלא רציתי ללכת, זה מאוד אופייני. עכשיו אני אתייחס
לשינויים שאופייניים לקבוצה הערבית. כמה נשאר לי? לא חשוב, אני אגמור. קודם כל, כל המשתתפים הערבים אמרו שזאת חוויה מעצימה. היכולת להשמיע את הקול שלהם, מקום בטוח להביע את הכעס, היכולת להשפיע על הצד השני, תחושת השייכות לקבוצה ערבית, היכולת לדבר בערבית בפני יהודים, העצמה בהתנהלות מול היהודים, העצמה בעיקר בהתנהלות מול היהודים, והיציאה מהבונקר. ברמת ההתנהלות, העיקר באמת זה איך להתמודד עם דברים, זה מה שמעצים מבחינה אישית וגם קבוצתית, לבוא אל האחר או להתייחס אל האחר, לא מהעמדה הנחותה, לבקש מאחר לבוא לקראת הצד שלך, ולא רק לבוא אל הצד שלו. ומישהי אמרה, הייתה לי הזדמנות פעם ראשונה לשבת בגובה העיניים עם יהודים ולהגיד להם כל מה שיש לי בלי לפחד. וגם עם השפה, לדבר בערבית, כי זאת הייתה הפעם הראשונה שהיה מותר לדבר בערבית, ובכל הקונטקסטים האחרים של הדו-קיום, זה לא היה אפשרי. גם לחידות, אנשים, אמרתי שאנחנו עובדים בדו-לאומי ובחד-לאומי, ויש להם הזדמנות להרגיש לחידות, ואנשים יכולים להיות במקום שונה בזהות שלהם, אבל יש איזו קבוצה שהם יכולים לשתף את ההתלבטויות שלהם. על יציאה מהבונקר, המקום הזה שאתה, זה ציטוט קצת ארוך, אבל אני אקרא אותו כי הוא מעניין. לפני הקורס אני בחרתי לעצמי להיות יותר מחובר לצד הערבי, כי המדינה הזאת או הצד היהודי, הם לא רוצים או לא חושבים על הקיום שלי כאן. אני גדלתי וחייתי בסיטואציה כזאת שהמדינה או היהודים, מה שטוב להם, איך להתפטר ממני כערבי. נמצא במדינה הזאת. כשבאתי לכאן הרגשתי שיש כיוון אחר. כמו שאני רוצה לגדול ולחיות ולצמוח כאן, גם הם רוצים ואכפת להם ממה שקורה במדינה, ולא רוצים בהיעלמותי כערבי, והתחלתי לחוש דברים אחרים. אני רואה עצמי שיש לי פרטנר ויש אנשים בצד היהודי שהם חושבים כמוני ורוצים לשנות את המצב, ואפשר לעשות עשייה שהיא משותפת של להשפיע מה שקורה במדינה. זה לא מה שאתה נתקל אולי ביום יום, אבל בקבוצה שאתה יושב איתה חצי שנה, אתה נתקל באנשים כאלו וממלאים אותך, גורמים לך לצאת מהבונקר. גם המרואיינים הפלסטינים הערבים דיברו על חיבור לזהות, אבל בעוד שהיהודים צריכים להוציא חלקים ולהרחיב את זהותם, להכיל את האחר, אני חושבת שהערבים צריכים קצת להוציא את היהודים מהזהות שלהם, ובעצם להתחבר לזהות הפלסטינית שלהם. זה תלוי מאוד, זה בא מתפיסה התפתחותית של זהות אתנית, גזעית, ג'אנט הלמס ואחרים, אבל תלוי באיזה שלב באת לקבוצה. מישהי מספרת, באתי מבית... זה עיצב את התודעה הפוליטית, באתי מבית לא פוליטי והפכתי לפעילה פוליטית. מאז שיצאתי מכפר קטן לא היה לי מפגש עם יהודים וגם גדלתי בבית מאוד לא פוליטי. התמודדות עם העבר, חוויה מכוננת שילצה אותי להתמודד עם מציאות העבר שעזרה לי לתקן את הזלזול בסבא וסבתא שלי. השתחררות מהפנמת הדיכוי, אלו שבאו עם הכחשת זהות. אני בכלל לא רציתי שיראו את עצמי כערבי אלא כדרוזי. הקורס אימת אותי עם כל הקונספט של מי אני ומה הזהות שלי. ותחום נוסף של חיבור לזהות הפלסטינית זה לעשות שלום בין חלקי הזהות שלי. כשבאתי לסדנה השנייה הייתי יותר בטוח בזהות הפלסטינית שלי אז. היה קשה לזעזע אותי, הרגשתי יותר נוח לבדוק חלקים אחרים ולהגיד כן יש לי חלקים כאלו להתמודד איתם. לקיחת האחריות זה הרצון לתרום לחברה שלך ובכלל לחברה, לשנות את הסטטוס קוו. זה חוויה שהצית את האש, זה חלק מהחלום שלך לנסות ולהשפיע. אנחנו לא יכולים כל הזמן להתלונן, לקטר על המציאות בלי לעשות כלום. חייבים לצאת ולעשות ולנסות לשנות את המציאות. לסיכום, זה שינוי עמוק ורב רבדים, זאת חוויה מכוננת,
עוצמת השינוי שונה בשני הצדדים בגלל האסימטריה ביחסי הכוח. זה בית ספר ליחסי כוח ושינויים בזהות בכיוונים שונים, חשיבה ביקורתית, מזוודת כלים, העצמה של הערבים מול התפקחות מהנאיביות הציונית ולקיחת אחריות ועשייה לשינוי המציאות. והפרויקט הזה שאני אציג אותו הוא בעצם פריסה של רשת של מגינות זכויות אדם, שהוא פרויקט שבו נתנו בעצם לנשים בכפרים, כרגע זה לנשים, זה לא אומר שזה לא יהיה לגברים, אנחנו עושים את אותו פרויקט עם ילדים, אבל בצורה אחרת אנחנו נותנים מצלמות, אנחנו מסתובבים בכפרים, מעלים את נושא הזכויות, בעיקר הזכויות שיש למדינה כלפי אזרחיה, שמופרות מיטות לבקרים בנגב, ומלמדים אותם בעצם להשתמש במצלמה כאיזשהו כלי של התנגדות, כלי שהוא נותן להם מקום להביע את עצמן. כשמצלמה כמובן זה דבר מאוד לא פשוט כשאנחנו עוסקים בקהילות סגורות ומסורתיות ולמעשה מאוד מודניות ומודרות מכל היבט שלא מסתכלים עליו, כלכלי, אזרחי. הפרויקט הזה הוא נעשה על ידי שתי נשים בדואיות, יוסרה אבו קאף וסברין אבו קאף, הם במקרה מאותו כפר, מאום בטין, והוא ממומן על ידי רוזה לוקסמבורג. עכשיו אנחנו עוסקים כן, זאת מפה שאנחנו ייצרנו באתר שלנו. החשיבות שלה היא שבעצם כשמסתכלים ומחפשים יישובים בדואים הם לא נמצאים על המפות, אולי דיברו על זה לפניי אבל חשוב לי להדגיש את זה. מה שאתם רואים זה בעצם שלוש צורות יישוב, יישובים אחד בריבוע שזה עיירות, עיירות הן עיירות שנמצאות בתחתית הסולם הסוציו-אקונומי, מירת בצפון, שמות שאולי שמעתם, חורה, לקיה וכולי. ישנם 11 יישובים שהוקעו על ידי המדינה בעשר השנים האחרונות, אבל למעשה בשטח לא חל שינוי במצבם של האנשים, היישובים הם דלים, הם להוציא בחלקם בתי ספר, מרפאות וכביש עד לבית הספר ולא מעבר לזה, קשה למצוא שם משהו שהמדינה השקיעה בו, כאשר חלק גדול מהשירותים האלה ניתנו לאחר מאבקים ממושכים דרך בית המשפט העליון, דרך הבג"ץ, דרך בית המשפט העליון. ו35 כפרים נוספים שאתם רואים באדום וכחול, שהם כפרים שמכונים כפרים בלתי מוכרים, למעשה הם מוכרים לתושביהם, ידועים לתושביהם, חלקם הגדול הוא קם, נמצא שם טרם הקמת המדינה, ואתם רואים שכל המרחב הזה הוא די מצומצם, הוא בערך 1,300 קילומטר רבוע, שדי מסמן את אזור הסייג, אזור שאליו בעצם הבדואים התבקשו או נדרשו לעבור במהלך שנות ה-50. אז אם מסתכלים על זה אפשר לצייר את אזור הסייג ולהבין גם מדוע הכפרים האלה צפופים ונמצאים באיזשהו מרחב קטן יחסית. הפרויקט הזה הוא נעשה בתוך מרחב בעצם שמתגוררים בו 250 אלף בדואים, שזה בעצם שליש מכלל התושבים של הנגב, כאשר החלוקה היא לא ברורה כי אתם יודעים שבכפרים הבלתי מוכרים הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה לא דוגמת, אז אנחנו מעריכים שישנם כ-70 אלף איש שגרים עדיין בכפרים הבלתי מוכרים, ותכף אנחנו נראה איך הם באים לידי ביטוי בתמונות של אנשים. אבל בחרנו פה במרחב הזה, בחרנו, זה אפילו קשה לומר, כי הכניסה לכל מקום היא מאוד מאוד קשה ולא פשוטה, זאת אומרת לא לכל מקום ניתן להיכנס. אנחנו עוד לא עשינו שימוש בחומרים האלה להוציא ספרים שהפקנו לכפרים, למעשה לא השתמשנו בזה לצרכים שלנו ולדוחות שלנו, אנחנו מאוד זהירים ביחס למידע שמיוצר שם או לתמונות שהן מצולמות, כי אנחנו יודעים שהנושאים האלה רגישים, למרות שכמובן אין חשש שאנחנו נגלה בתמונות משהו שהמדינה לא יודעת עליו. ישנן טיסות אינסופיות מעל הכפרים האלה שמתעדות יום יום את הבנייה שנעשית שם, ישנם פקחים שנכנסים על בסיס יומיומי לכפרים האלה ויודעים בדיוק מה קורה שם, אבל עדיין אנשים מאוד מאוד פוחדים, אנחנו מכבדים את זה.
ולכן עד עכשיו אנחנו עשינו שימוש מוגבל בתמונות האלה, אם בכלל הפקנו לכפרים ספרים והם כן מופיעים בזה, אבל לא הפצנו את הספרים הללו, אבל יכול להיות שממרחק של זמן, של כמה חודשים, של שנה, של שנתיים, נוכל כן לעשות שימוש בדברים, בתוצרים שלהם. עכשיו, החוזק שלהם הוא בעצם בזה שזה סינגור עצמי ושזה אנשים מתעדים את מה שיש להם. בחרנו, שוב, זה לא בדיוק, בחרנו זה לא מילה נכונה, אבל אנחנו עובדים בחמישה כפרים כרגע, ואני אסביר גם למה אנחנו נמצאים שם, משום שעתיר למשל, זה כפר ש... כן, עוד לפני כן, רק לומר שבעצם המרחב הוא מאוד מאוד דינמי, זאת אומרת, דברים שאנחנו מוצאים היום, אנחנו עשויים לא למצוא בעוד שנתיים, שלוש, חמש ועשר שנים. ובסוף התהליך המדינה היא כמובן מאוד מאוד חזקה. ותהליכי התכנון הם כאלה שהמדינה בסופו של דבר רואה איזושהי שורה תחתונה שם. ולכן יש לנו דאגה מרובה לאותם כפרים שהם לא מוכרים. כי בכל זאת אמרתי, הכפרים המוכרים והלא מוכרים הם דומים, אבל במוכרים החדשים המדינה מכינה תוכניות מתאר. זה לא אומר שיש שם כיף לחיות, אבל זה אומר שהמדינה מכינה שם שטח עם תכנון מפורט שיביא לשם יותר אנשים. כמובן כל העיירות הן מאוד מאוד צפופות, הן עיירות של בדרך כלל חוץ מסגב שלום שהיא 8,000 נפש, כל העיירות הן מעל 15,000 נפש. רהט היא היום העיר השנייה בגודלה בנגב, 60,000 נפש, העיר הפלסטינית השנייה בגודלה בישראל. זאת אומרת זה יישובים צפופים, וכך צפוי שגם יהיה ביישובים המוכרים. ואני אתן לכם בדוגמאות שאנחנו בחרנו מה, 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 מה ייעוד שלהם. אז עתיר זה הכפר העליון הצפוני, הנקודה הכחולה, סימנתי את היישובים האלה בכחול כי הם בדרך כלל באדום, ואני גם ממליצה לכל מי שזה מעניין אותו להיכנס לאתר שלנו, להסתכל על הפרויקט הזה, ויכול ללמוד על הכפרים האלה, לקרוא עליהם, לראות תמונות, לפעמים וידאוים, וללמוד משהו מתוך מה שמופיע משם, כי בעצם אין שום מקום היום, לא בכתובים ולא בלא כתובים, שאפשר לקרוא חומר על הכפרים הבדואים בנגב, עד כמה שזה מפתיע, ולמרות שאנחנו בשנת 2015. אז אפשר באתר הזה בעצם לרשום את שם הכפר, זה אתר תלת לשוני, ולקבל מידע לא רב, לא מכביד, משהו כמו עמוד מקסימום, על התשתיות, על מה שיש שם. אז עתיר הוא כפר שנועד להיות יער. כבר לפני שנתיים, ב-2013, אחת השכונות הצפוניות של הכפר הזה נמחקה כליל, ואנשים הועברו לחורה. אז כמו שאמרתי, זה שטח דינמי, ולכן חשוב לתעד את מה שיש. בין אם הוא יישאר, ואנחנו מאוד נשמח ונפעל לזה שהכפר יישאר, ובין אם הוא יימחק, לפחות תהיינה תמונות. הכפר שבצד ימין למפה, בצד המזרחי, זה זערורה שאנחנו עובדים בו, הוא כפר שעומד סמוך למכרה לשדה בריר, שבעצם כימיקלים ישראל פועל שם להקמת מכרה, יש גם פוספטים, כנראה גם אורניום, אז ספק מה יהיה גורלו של הכפר. הכפר שלי שמאלו זה הסירה, זה כפר שנמצא בעצם צפונית לשדה התעופה נבטים, מתוכנן שם אזור תעשייה, זה אומר שהכפר הזה, יש צווי הריסה על כל הבתים, כרגע בית המשפט עצר את ההריסה, אבל בעצם בטווח הרחוק אנחנו מבינים מה זה אומר. משמאל לזה הכפר זרנוג, זה כפר מתוכנן לקום עליו יישוב יהודי בשם עומרית, עוד אין עליו החלטת ממשלה, אבל זה, יש תוכניות מוכנות במשרד השיכון. והכפר האחרון בצד שמאל, אצלי, אצלכם גם, כן, אז זה ואדי אל נעם, זה הכפר הבלתי מוכר הגדול ביותר בישראל, 10,000 איש. בעצם המדינה מתכננת להזיז את כל התושבים ליישוב שגב שלום, יש עכשיו עתירה לבג"ץ, ייתכן שזה יהיה יישוב על יד שגב שלום, אבל זה הרעיון. אז אנחנו מבינים עכשיו באיזה מרחב אנחנו פועלים. צריך עוד להגיד שהכפר של עתיר וואדי אל-נעם זה שני כפרים של עקורי פנים, אנשים שנדרשו להיכנס אל תוך אזור הסייג שגרו מחוצה לו, אנשי ואדי אל-נעם מערבית לכביש 40, ואנשי עתיר באזור צומת בית קמה, עיר בית זבאלה, על יד קיבוץ שובל. האנשים האלה נדרשו לנוע אל תוך המקומות, אל המקומות האלה, והיום נדרשים שוב לתנועה נוספת.
וזה המציאות שאיתה מתמודדים רבים מהכפרים. במקרה אנחנו עובדים פה כי איכשהו היה לנו להיכנס לזה, למקומות האלה, אבל אני יכולה לתת לכם דוגמאות נוספות של כפרים אחרים שמצבם לא שונה. זאת תמונה שצילמנו בעתיר, ככה נראה הכפר עתיר. צפון על הכפר הזה זה יער יתיר, כפר קטן של 500 תושבים. צילמנו את זה עוד אפילו טרם הפרויקט בסדנה של זכויות אדם שעשינו שם ואפשר לנו גישה אל הכפר. כל התמונות שאני אראה לכם להוציא אחת הן תמונות שנשים מתוך הכפרים מתוך הפרויקט צילמו בעצמם ואנחנו מציגים אותם היום. זה הכפר ואדי אלנעם. גם בעתיר וגם בוואדי אלנעם בדרך כלל נשים צעירות מצלמות בשנות ה-20. זה הכפר, זה הרורה שאמרתי לכם לפתחו של מכרה שדה בריר. כאן אנשים, זה קבוצה של נשים קצת יותר מבוגרות. אפשר גם לראות, יש איזשהו ביטחון אולי אצל נשים מבוגרות, אבל אני לא רוצה לעשות הכללות לגבי מה שהן מצלמות החוצה וזה, ונשים שהן יותר צעירות מצלמות פנימה ומאוד מאוד קרוב לבתים. שוב ואדי אלנעם, הבית של המשתתפת פה הוא מאוד סמוך לתחנת כוח, תחנת כוח שפעילה כל שעות היום בשלוש משמרות, רעש נוראי, לפעמים זיהום. אתם רואים את שרשרת של כבלים שהולכת צפונה ודרומה מהתחנה, ולמעשה משתתפת יותר מבוגרת בפרויקט שביקשה לרקום, לא רצתה לצלם, ורקמה את בעצם את הבית כמו שהיא רואה אותו כמובן, עם תחנת הכוח ועם הכבלים שעוברים מעל הגגות של הבתים שלהם, וגם את הפאנלים הסולאריים שהם בעצם נותנים מענה לשירותים שהמדינה לא מספקת בכפרים האלה. שוב, זו תמונה של אמל מאסירה שבעצם צילמה את סוללות של התאים הסולאריים, המצברים, שבעצם הם התחנת כוח הקטנה שיש לכל משפחה, שככל שזה רחב יותר וככל שיש יותר פאנלים זה כמובן מאפשר יותר חשמל וקיום נוח יותר באותם כפרים שבעצם אין בהם שום שירות ממשלתי whatsoever, לא חשמל, לא מים, לא דרכים, לא כלום, ואנשים נאלצים לספק את הדברים האלה בעצמם. חומרי אנרגיה זה גם חומרי, זאת אומרת אנרגיה גבה גם מחומרים שמבעירים שם, זה סמוך ליערות הקקל בעתיר, ותוך כדי הטיפול ביער אנשים כאילו יש עצים שקוצצים אותם ואנשים משתמשים בזה לאנרגיה. היום אנחנו, מה שאנחנו רואים בכפרים, הנוף התחלף משמעותית עם הכניסה של התאים הסולאריים. הרבה מאוד כפרים, מה שאנחנו נראה זה בעצם את הבולטות של המערכות האלה שעומדות די בניגוד לנוף הכללי של הבתים ושל הסובב, אבל זאת אנרגיה היום שהיא יותר ויותר זולה ולכן היא נגישה לכפרים האלה לשמחתי, כי בעצם היא הכניסה אנרגיה לא מזהמת והיא מאפשרת לאנשים מה שלא היה קודם עם הגנרטורים, למשל חשמל 24 שעות או מקרר, כן? מה שהיה פעם 4 שעות ביום היום הופך למשהו שהוא יותר נגיש. זה משהו שצילמה מישהי מוואדי אלנעם, אנחנו מכירים את זה אני מניחה ממקומותינו, אבל מה שהיא כתבה על זה בטקסט זה קוראים לזה סיראג' הששית, ומדליקים את זה בלילה אחרי שקיעת השמש כי אין לנו חשמל בכפר. אנחנו משתמשים בסיראג' בלילה כדי שילדים לא יפחדו מהחושך וירגישו ביטחון. בכניסה לכפר שלנו יש תחנת כוח גדולה אבל היא לא מספקת לנו חשמל, אנחנו מבקשים שיחברו אותנו, זאת זכות בסיסית. והיא גרה מרחק 5 דקות מתחנת הכוח. זה גם אל סירה, שוב הפאנלים הסולאריים שמתוחזקים על ידי אנשים בעצם, כי מה שקורה זה שבמשך היום אנשים יוצאות ומסובבות את זה, זאת אומרת כדי להפיק את המקסימום מהפאנלים שהם לא רבים
אנשים יוצאות, מסובבות את זה במשך היום ולפי זווית השמש ומקבלות אפקטיביות יותר גדולה של מקור אנרגיה. אני אביא כמה דוגמאות של מים, איך מאחסנים מים ואיך מגיעים מים. מים זה סיפור גדול ביישובים הלא מוכרים, כי חלק מהם בעצם לא מחובר לרשת המים, ואז הם צריכים להביא מים במחליות, שכבר היה איזשהו מחקר קודם שנעשה שהעיד על איכות מים בעייתית מאוד, אבל דבר חשוב שצריך לומר פה זה שמחיר המים ביישובים הבדואי היום לפי התעריף של מקורות הוא המחיר הכי גבוה, זה 10.5 שקלים לקוב. אני לא יודעת אם אתם יודעים כמה אתם משלמים, אבל זה בסביבות 6.5. בדואים משלמים 10.5 שקלים, כשאין להם בעצם שום תשתית של מים. הם צריכים לפרוס את התשתית, הם צריכים לרכוש את הצנרת, הם צריכים לדאוג, כשהלחץ לא מספק או כשאין צינור מים וצריך להביא מים במיכלית, מחיר המים מתייקר לפעמים פי 2, 3 ו-4, תלוי במרחק שלך מנקודת המים. לכן מים זה משהו שאנחנו רואים שוב ושוב בתמונות של שאנשים מצלמות. דבר נוסף, גם פה שוב טרקטורים, הכפר הזה דווקא בעתיר התחבר בשנים האחרונות, אז הטרקטורים קצת התייתמו, זה נראה כמו קצת מוזיאון או משהו, אבל ברוב הכפרים עדיין מנצלים את זה ומביאים מים אל הכפרים. כמובן שהנושא של פינוי פסולת לא קיים ביישובים, וזה בא לידי ביטוי בתמונות. המקום שהילדים משחקים פה זה הטבע, וזה אולי מבחינה זו מצוין, אבל כמובן שאין שום דאגה למשהו לילדים. זה דברים שמהחללים הפנימיים שצילמה אישה באל-זערורה. זה גן ילדים שפעל באל-זערורה עד לא מזמן, והבאתי את זה כי הגן הזה הפסיק לפעול, ומבדיקה שעשינו בנייר עמדה שהוצאנו על הנושא של חינוך מוקדם, חינוך לגיל הרך, אז 40% מהאנשים בכפרים, מהילדים בכפרים בעצם לא מגיעים לחינוך בגיל הרך, והמדינה לא מאפשרת הקמה של מסגרות. פה הייתה מסגרת אחת שנסגרה כעת בגלל בעיות ביטוח, ילד שם נפצע וכולי, ואין אף אחד שמוכן לבטח כמבנה לכאורה לא חוקי. אז כל הנושא הזה של חינוך, זה נותן די תמונה על מה שקורה בתחום החינוך בכפרים, משום שבמרבית הכפרים אין מסגרות חינוכיות, והילדים מגיעים רק בגיל 5, גיל גן חובה, אל בתי הספר. אפשר, חלק מהן מצלם בורות מים ומבנים היסטוריים יותר, ויש לזה חשיבות רבה לתעד את הנושאים האלה גם כן. הנושא הלפני האחרון זה נושא של הריסת בתים, שהוא נושא קריטי ואקוטי וקשה בגלל החיכוך היומיומי של הקהילות האלה עם המשטרה, עם גורמי האכיפה, עם קבלני ההריסה, שהוא לפי דוח שעשינו בשנה שעברה נהרסו מעל 850 מבנים בנגב, וזה יוצא שכאילו מדי יום גם בשישי ושבת הורסים למעלה משני מבנים. זאת אומרת, זה בעיה קשה. אגב, או המדינה הורסת או אנשים הורסים כי הם חוששים, מכנסות שיטילו עליהם, אבל זה משהו פשוט יומיומי של שיירות דחפורים שעוברות בנגב, והאנשים האלה רואות את זה מדי יום. אנחנו במשך שנה שלמה לא קיבלנו תמונות של הריסות, שזה הפתיע אותנו בפרויקט, כי חשבנו אנחנו נותנים מצלמות, מיד אנחנו נראה הריסות, לא ראינו את זה. האמת היא, גם לא קיבלנו את זה עד היום. זה רק, יש גם כאלה, זאת אומרת, יש כל מיני, נשים מצלמות כל מיני דברים, זה לא רק זה, אלא יש גם דברים שלכאורה אנחנו לא מצפים להם. זאת תמונה היחידה שאנחנו צילמנו, כי כדי שתיבנה רשת הם צריכים לדעת אחת על הם צריכות לדעת אחת על השנייה, והם צריכות לפגוש אחת את השנייה, וביום זכויות האדם עשינו מפגש כזה, הצגנו את כל התמונות, לא את כל התמונות, חלק מהתמונות בתערוכה שנמצאת אצלנו בבית תרבות ערבי יהודי שאנחנו מקיימים בבאר שבע.
ושם אנשים פגשו את אחת השנייה והיה שיח על זכויות והייתה עבודה משותפת כדי באמת לתת תחושה שזה יותר מאישה בודדה שמצלמת באיזשהו כפר והיא לא מחוברת לכלום. אז את זה מצאנו אחרי שנה בדף פייסבוק של אחת המשתתפות. נכנס כוח משטרתי לכפר ללוות מתן צווי הריסה, וזה קרה בעצם אחרי שנה. זאת אומרת, רק אחרי שנה נשים, אישה אחת העזה לצלם. אנחנו יודעים שזה לא קורה כי נשים אמרו לנו, יקחו לנו את המצלמה, יעשו לנו ככה וככה ולקחו לנו את הפלאפון. אנחנו יודעים שיש דברים כאלה, וברור לנו גם שנשים לא מתקשות לצלם, שזה חלק מהבעיות של הפרויקט הזה, אבל בכל זאת, הנה זה קרה אחרי שנה. ומה שאפילו עוד יותר מרנין זה ש, אתה יודע, אנחנו באים עם הפרויקטים שלנו אל הכפרים האלה, ויש לנו קרנות שמאמנות אותנו ובצדק דורשות שנעמוד בכל הזה, אבל אנשים בתוך הכפרים, נשים וגברים, יש להם צרכים משל עצמם, ומבקשים כל מיני דברים שלפעמים אנחנו, הרבה פעמים אנחנו לא מסוגלים להשיב עליהם. אבל במקרה הזה ביקשו מחשבים, הצלחנו להשיג ממש באמצעים פשוטים בפייסבוק, ואת התמונה הזאת ראינו עם מחשב שהעברנו, שוב בדף הפייסבוק של אחת המשתתפות, כשהיא מצלמת כבר מחוץ לכפר, יחד עם המחשב, ואת הכפר מאיזושהי זווית יותר מרוחקת. אז זה בעצם הצילומים שיש לנו, זאת אומרת יש לנו ים של תמונות, ארכיב מאוד מאוד גדול, ואנחנו לכל כפר גם מפיקים ספר על הכפר, כי כאמור אין חומר כתוב על הספרים האלה. יש לנו התלבטויות, איפה להקים את הקבוצות, איך להקים אותם, מה זה עושה, איזה שינוי זה מחולל בתוך הקהילה. יש לנו הרבה מאוד שאלות על הפרויקט הזה, ויש פה גם איזה נייר שהוא עבר אליי, אז אני צריכה לסיים. אני, בכל אופן, אנחנו עסוקים בפרויקט הזה, אנחנו שמחים עם הפרויקט הזה, ואנחנו חושבים שיש לו תועלת רבה. אני רוצה לשתף אתכם בדברים שעברתי, למדתי, ראיתי, השתתפתי בהם בשש שנים שעבדתי במכללת צפת. עבדתי שם עד לפני שנה כראש חוג למדעי התנהגות. והדבר העיקרי שאני רוצה להעביר, הדבר העיקרי הוא שזה פשוט מדהים עד כמה אין לנו במדינה מודלים של חיים משותפים של ערבים ויהודים. יש לנו את נווה שלום, את הבתי ספר הדו-לשוניים שנאבקים לחיות בשוויון, אבל במקום שיש יהודים וערבים יחד, שלא באו מתוך אידיאולוגיה, באים יחד, אין שום מודל שמכוון איך עושים את החיים האלה ביחד. ואני חושבת שזה משקף את העובדה שבאמת במדינה לאורך השנים לא היה אף פעם דיון מעמיק ורציני של מה באמת היחסים שאנחנו שואפים אליהם בין הרוב והמיעוט, בין יהודים וערבים. ומה שאני רוצה זה לתאר לכם חלק מהדברים שהתמודדנו איתם יום ביום, שנה בשנה, בעקבות היעדר חשיבה, היעדר מודל, היעדר התייחסות, היעדר חזון לגבי היחסים בין היהודים והערבים. עכשיו, מכללת צפת היא מכללה שיש בה אחוז גבוה של סטודנטים ערבים. הייתי אומרת שזה בערך 55% סטודנטים ערבים ו-45% סטודנטים יהודים, בואו נגיד חצי חצי בערך. ולכן זה מקום מאוד מעניין להסתכל על מה קורה. מקום שהערבים בו הם לא מיעוט, אבל זה לא מקום ערבי. ונשאלת השאלה, אז איך מתמודדים עם זה? מהם השאלות שעולות? יש כמה חוגים, אני מוכרחה לומר שככל שהחוג יש לו סף קבלה יותר גבוה, אחוז הערבים הוא יותר קטן שם. בחוגים שסף קבלה נמוך יש יותר ערבים. במדעי התנהגות, בחוג שאני ניהלתי, היו בערך 75% ערבים ולפעמים אפילו יותר.
דבר נוסף שצריך לקחת בחשבון זה שהמכללה הזאת יושבת בעיר שהיא עיר מאוד שמרנית, אם לא לומר גזענית, והעיר לא מקבלת בברכה את המכללה הזאת שרבים קוראים לה מכללת ביר זית. וכמו שאתם ודאי יודעים, יש מדי פעם אירועים קשים מאוד בעיר, במיוחד כשרבה של העיר הודיע לתושבים שאסור להם להשכיר בתים לסטודנטים הערבים, וזה הפך לבעיה מאוד רצינית, לא רק בגלל ההשכרה, אלא גם בגלל ההרגשה והחוויה של אנשים שהם נמצאים בעיר שהם לא ברוכים בה. אז מה הדילמות שעולות? אני אתחיל קודם כל בדילמה מאוד רצינית, וזה העניין של השפה. בעניין של השפה אנחנו פשוט נכשלנו פה בארץ, פשוט נכשלנו, נכשלנו בזה שאנחנו כיהודים לא יודעים ערבית, שאני חושבת שזה, אם היינו מטפלים בזה נכון ואם היינו דוברים את השפה הערבית, הרבה מאוד היה משתנה ביחסים עם הערבים ובמרחב כולו. וכנראה גם נכשלנו בצורה שבה הערבים לומדים עברית. ככה הבנתי גם מהסטודנטים שלא עושים את המאמצים הגדולים שכשאנשים גומרים תיכון הם ידעו עברית על בוריה, וכך שהם מגיעים אחרי שהם למדו בכל השנים בערבית, הם מגיעים למכללה עם שפה, הרבה פעמים עם ידע נמוך בשפה, קשיי ביטוי בשפה, והם צריכים להתחרות וללמוד יחד עם יהודים שזאת שפת האם שלהם, וזה יוצר קושי גם אקדמי, גם אקדמי, כי הם מתקשים יותר, אבל זה לא רק אקדמי, זה גם קושי שמיד הם מרגישים בנוסף לכל דבר נחותים, כי הם לא יכולים להתבטא טוב, ולזה יש השלכות מאוד מאוד קשות. עכשיו המכללה, אולי אני אקדים עוד לפני שאני אכנס לכל הבעיות ואני אגיד דבר חשוב. המכללה בשביל להישרד מאוד מקבלת בברכה את כל הסטודנטים, זאת אומרת מקבלים את כל הערבים על כל הגוונים של הערבים, וכמובן שמאוד רוצים שיבואו יותר יהודים. רק ככה כאנקדוטה, כשניסו לשכנע אותי לבוא לצפת כשהייתי עוד באוניברסיטת תל אביב, והמנכ״ל דאז אמר לי זה אמנם רחוק וכולי, אבל תראי את זה כמעשה חלוצי, כי מה שאנחנו רוצים זה שתבואי ותעזרי לנו לייהד את המכללה. ואז הבנתי שאני באה לצפת, כן, כי הבנתי שיש שם הרבה עבודת חריש גדולה לעשות. אז המכללה, כשאני הגעתי והייתי אומרת עד היום, הגישה של ההנהלה ומנהלים שונים התחלפו, הגישה היא גישת דו-קיום. רוצים לחיות פה יהודים וערבים בשקט, בשקט, זה הדבר הכי חשוב. עושים את המקסימום לעזור ברמה אינדיבידואלית לכל הסטודנטים ללמוד ולסיים. ויש הרבה שיעורי עזר בעברית, ויש מלגות, ובאמת ברמה האינדיבידואלית יש שם עזרה לתלמידים. מנסים לעזור לקבוצה גדולה מאוד של ערבים וגם יהודים ללמוד ולסיים את הלימודים בהצלחה. אבל כל הזמן הולכים על הקו הזה שיהיה שקט, שיהיה שקט, שיהיה שקט, לא לעשות מהומות. וכמובן שברגע שיש את הדרישה הזאת של לשמור על שקט, אז המון דברים מתועתעים מתחת לשטיח. כמעט אי אפשר להגיד שום דבר, שום דבר שהוא קצת ביקורתי, שום דבר שמעלה את הזהות הערבית,
שום דבר פוליטי, ופה זה היה לי, אני שאני עובד שנים עם נווה שלום, ושמעתם את ההרצאה של נווה על, על לעשות דיאלוג מתוך הקונפליקט, הבאתי את הגישה הזאת לשם, הייתי כל הזמן במאבק עם ההנהלה, ופה ושם הצלחתי לשכנע, במקומות אחרים לא הצלחתי לשכנע, אבל זה היה איזה, זה גם גישה, זה גם גישה פרגמטית שונה, זאת אומרת, וגם גישה פסיכולוגית של מה מביא שינוי, אוקיי? מה מביא שינוי? להיות בשקט וכל אחד יגיע למטרות שלו, או לנצל את הסיטואציה הזאת לעשות איזה שינוי משמעותי. דבר שאני הרגשתי, לפחות במדעי התנהגות, זה מאוד מאוד חשוב שאנשים ילמדו מה זה אומר קבוצות רוב ומיעוט ויחסי כוחות לא שוויוניים וזהויות שונות ואיך אני מרגיש כזהות של רוב ואיך אני מרגיש כזהות של מיעוט וכולי. אז אני חוזרת לשפה. בצפת אין שום שלטים בערבית, אין שום שלטים בערבית כי לא רוצים להדגיש את הערביות של המכללה, ואפילו זמן מסוים היו הוראות של האדמיניסטרציה לאנשי האדמיניסטרציה שלא לדבר ערבית. אם הם היו ערבים ובאו אליהם סטודנטים ערבים למשל בספרייה, הייתה הוראה לא לדבר בערבית כדי לא לאיים על הסטודנטים היהודים שהערבית מהווה איום, אוקיי? מיד כשהעלינו את זה ובאנו לנשיא עם זה, הוא ביטל את ההוראה הזאת, כן? הוא הבין את, את החומרה שבדבר הזה, אבל זה רק שיקף את הנקודה של הזכויות הקולקטיביות, אם תרצו, את הזהות של להוריד את זה למינימום, להוריד את זה למינימום. השפה זה אחד. החגים זה דבר נוסף. מה עושים עם החגים? כל החגים במדינה הם חגים יהודיים. במדינה אנחנו לא חוגגים חגים, לא דרוזים, לא מוסלמים, לא נוצרים. כמובן שאי אפשר לחגוג את כל החוגים, כי אז לא היינו לומדים. אבל מה עושים עם החגים? אז כשזה עוד היה שלוחה של בר אילן, ההוראה הייתה שהם לא מבטלים לימודים בזמן החגים הערבים, אבל לערבים יש זכות לא לבוא לשיעורים, וזה לא ייחשב להם כחיסור. ועוד איזו הוראה קטנה למורה, לא ללמד שום דבר חשוב, שאני תמיד חשבתי שזה הוראה מצחיקה, אבל זו הייתה הוראה. עכשיו, כשיש לנו כיתה של 75% ערבים, מה עושים? מה עושים? אז קיבלנו אישור, ההנהלה הסכימה, שבמקום שיש יותר מ-50% ערבים, אפשר לבטל שיעורים. בזמן החגים הדרוזים והמוסלמים, והמורה אחר כך מתישהו ישלים. כמה שלא התעקשנו שנעשה לפחות חג אחד, אין הרבה חוגים, יש שני חגים בעיקר, כמה שלא ביקשנו שנעשה באופן רשמי חג אחד, ערבי דרוזי, אפילו יש להם חג משותף, ערבי דרוזי, שנעשה את זה רשמי, שזה יהיה חג, יום לימודים, יום שבתון במכללה, שלא נצטרך, א', שלא נצטרך לתמרן בהשלמות למיניהם, וב', מתוך הכבוד, מתוך הכבוד לאוכלוסייה שלומדת, הדבר הזה היה חתרני מדי, ולא הצלחנו להעביר את זה, לא הצלחנו. זה, בוא נאמר, חבורה של מרצים שניסו לקדם את הנושא, אוקיי? אני רוצה להגיד שההנהלה, לפחות בשנים האחרונות, די שיתפה פעולה איתנו בהרבה דברים, אבל כל דבר שיכול קצת להציס או קצת להיות פורץ דרך נבלם. כל מה שהיה כרוך בפעולות משותפות, בסדנאות והכל התקבל. ימי הזיכרון, ימים קשים מאוד, ימים קשים מאוד, ואיך פותרים את זה? איך פותרים? האם אפשר לעשות יום זיכרון לכל הנופלים, ליהודים, לערבים? האם אפשר לעשות זה? זה לא היה בא בחשבון.
זה אי אפשר היה, והמון מתח היה סביב זה. והערבים הביעו את מחאתם על ידי זה שהרבה פעמים הם מאוד הפריעו לימי הזיכרון שהיו בחוץ, והם לא היו משתתפים, והיו עומדים בחוץ וצוחקים או עושים קולות. לא היה טיפול בעניין הזה, לא היה טיפול, ופה חזרה לנושא של הנכבה וכולי, שתי חוויות מאוד שונות, כואבות, איך מטפלים בדבר הזה. באחד הדברים כשדיברנו על הנושא הזה, הנשיא רצה לקדם את השילוב, ואז הוא נתן למרצה ערבי לשאת את הנאום בטקס של יום השואה. ומוחמד וואטד, דוקטור למשפטים, נשא את הנאום, שאני מוכרחה להגיד, זה אחד הנאומים הכי מרשימים שאני אי פעם שמעתי בעניין הזה, ואני מתארת לי שאפשר לראות את זה, לשמוע את זה ביוטיוב. אולי הקונפליקט הגדול ביותר היה איך הפוליטיקה נכנסת לכיתה, או האם היא נכנסת, או מה קורה כשהיא נכנסת. אתם יודעים, יש את הסלוגן הזה, לא מכניסים פוליטיקה לאקדמיה, שזה שוב אחד המשפטים האבסורדים ביותר. זאת אומרת, מה זה לא מכניסים פוליטיקה? פוליטיקה יושבת שם כל הזמן, ועוד במדעי החברה כשמלמדים קורסים על החברה הישראלית והחברה הערבית. ואולי רק דוגמה אחת, כשמות של הקורסים, כשאני הבאתי מרצה ערבייה אקדמאית רצינית מאוד, ביקשתי ממנה שתבוא ותלמד את הקורס על החברה הערבית בישראל שנתנו במשך כל השנים, אז היא הסכימה, אבל היא ביקשה לקרוא לזה החברה הפלסטינית בישראל. המנכ״ל לעניינים אקדמיים נחרד, והוא לא הסכים. הוא לא הסכים, הוא אמר, קוראים לזה החברה הערבית, ומה פתאום פלסטיני, ואל תכניסי פוליטיקה פה וכולי. ואז התקשרתי אליה ואמרתי לה, תשמעי, זה המצב, אני מציעה לקרוא לזה החברה הערבית, כי אנחנו צריכים להחליט על מה אנחנו נאבקים ועל מה לא. ובתוך הקורס את יכולה ללמד מה שאת רוצה ולומר מה שאת רוצה. זה לא עבר קל, זה לא, אבל אני פשוט מתארת את הדילמות האלה שהן קיימות על כל צעד ושעל, על כל צעד ושעל. עכשיו, כשהפוליטיקה נכנסת, אז או שהיו מרצים, הרבה מהמרצים היו מאוד נבהלים, מאוד נבהלים, כי הם לא ידעו כל כך איך לטפל, והחשש היה שפרצה הכי קטנה תביא להסלמה ולהתפרצות, והם לא ידעו איך להכיל את זה. והיו דברים די קשים, כן? למשל במלחמת, אחד המלחמות, הענן, מה זה היה? עמוד ענן, או אחד לפני זה אולי, כבר לא זוכרת. באחת המלחמות האלה המורה הקריא שמות של נוכחות, ואז הוא הגיע לשם של סטודנט ערבי, שם של סטודנט ערבי, דרוזי מסתבר, ומישהו אמר הוא במלחמה. ואז אחת הסטודנטיות מוסלמית אמרה, והלוואי ויחזור בארון, אפרופו. והמורה נבהל נורא, והוא לא הגיב לזה, הוא לא אמר שום דבר, אבל הוא כן דיווח על זה, וקראו לה לוועדת משמעת וכולי, אבל ניסו להשתיק את כל העניין הזה עם אזהרה שקטה וכולי. אבל הדברים האלה קרו כל הזמן, אחרי המרמרה הייתה שביתה, והמורה שהיה מוסלמי ביטל את השיעור, ואחד הסטודנטים התפוצץ על זה. זאת אומרת, אין דרך לא להתמודד כל הזמן עם הפוליטיקה שקיימת בדברים קטנים ובדברים גדולים. היה לנו כנס, בעקבות, איך קראו לרב הזה מצפת, שפרח לי שמו? מה? אליהו, כן. כבר סיימתי, נווה, וואו. מה? מתקרבים, אוקיי.
טוב, אז אני לא אספר על הכנס. ספרי בקצר. לא, עשינו כנס על סובלנות ועל גזענות, גם כן, לא רוצה שנקרא לזה ככה, ובכנס הזה אני ארגנתי את הכנס והבאתי מרצים, הבאתי את רמזי מחיפה וסמי סמוכה ונאמרו דברים לא קלים, לא קלים, ובאחד המקרים, אחרי הרצאה שלי במקרה, קמה סטודנטית יהודייה מהגולן והתחילה ממש לצעוק, זה המדינה שלנו, דברים מאוד קשים, ופתאום היה רחש בקהל, ופתאום כל הסטודנטים הערבים, 55% קמו ויצאו מהעולם, והנשיא ישב לידי חיוור, הוא אמר הכל נהרס, הכל נהרס. אמרתי לו לא נהרס, זה דינמיקה, זה קורה, זה בסדר, זה בסדר, זה אמיתי. ואז מרצים, וקראתי להם לחזור מהבמה, ומרצים הלכו והחזירו אותם והם באו והם דיברו והיה דיאלוג, היה דיאלוג. זה בדיוק היה ביטא את הפער הזה בין לגעת או לא לגעת בדברים, לאפשר דיאלוג או לא לאפשר דיאלוג. דבר נורא חשוב שאני צריכה להגיד על האסימטריה, אחד הדברים הבולטים ביותר שבפסיכולוגיה או בפסיכולוגיה החברתית של הכיתות זה שהערבים לא מדברים, במיוחד הערביות הן לא מדברות, קשה להביא אותם לידי דיבור, והרבה פעמים המרצים לא היו מודעים לזה, לא היו מודעים לקטע הזה, או קיבלו את זה כמובן מאליו, הם לא יודעות עברית כל כך טוב וזהו. ויחסי הכוחות האלה, החוויה של המיעוט, החוויה שאני לא יודעת השפה, שאני לא חלק מהתרבות, שלא מקבלים אותי, להתגבר על זה זה לא דבר פשוט, זה לא דבר פשוט. ולכן בסדנאות שעשינו למרצים הדגשנו את זה שוב ושוב ושוב, לשים לב ליחסי הכוחות בכיתה, לשים לב למי מדבר, מי שולט על השיח, מי מפסיק את מי, ולעשות את הכל לאפשר שיח של כולם. ובאמת כשהנשים הצעירות האלה התחילו לדבר אז התחילה העצמה שלהם והיה להם הרבה מאוד מה להגיד, הרבה מאוד מה להגיד. והתהליך הזה של לקבל כמובן מאליו את יחסי הכוחות הלא שוויוניים ולא לראות בזה משהו יוצא דופן ולכן לא להתייחס לזה, זה להמשיך את הסטטוס קוו הזה, ורק אם אנחנו באמת מעלים את זה. ואני נווה מכריחה אותי לסיים, אז אני רק אומר שהפעולות שניסינו לעשות זה סדנאות קודם כל למרצים היהודים והערבים לשיחה ביניהם ולהעלות את כל הבעיות שעולות בכיתה וללמוד איך להתמודד עם זה, ללמוד לא לפחד לגעת בדברים, קבוצות דיאלוג כמו שנווה תיארה לסטודנטים, קבוצה עם ההנהלה, קבוצה עם הספרניות. ו אני רק אומר עוד דבר אחד, שהרבה מהיהודים ברחו כשהם ראו כמה ערבים יש ברעיונות קבלה שהם באו וראו, או בשבוע הראשון של הלימודים. היהודים שנשארו חוו את זה כחוויה יוצאת מן הכלל, והרבה מהם דיווחו שבסופו של דבר ממה שהם הכי למדו זה היה מהיחסים בין הקבוצות וכל מה שהם למדו סביב זה. בתגובות של המשתתפים היו תגובות שונות בין הפלסטינים מן השטחים ובין הפלסטינים אזרחי ישראל. ולאריאלה רציתי לשאול, באמת אמרת קצת שיש מרצים ערבים, כי לי היה רושם שמקום פשוט מתעלם מהרוב הערבי, אז רציתי לשאול מה היה אחוז בין המרצים. אני מוכרחה להגיד גם שביקרנו שם, סיפור של הרב מהנהלת מרץ, אנחנו ביקרנו, ומה שנבהלתי הכי הרבה זה כשממש ליד המכללה יש פארק ויש את הצילומים עדיין באייפון שלי, בבנקטות
כתוב מוות לערבים לפחות 3-4 מהם, ממש צמוד למכללה. It's been mentioned twice and I wonder, there are Jewish people who refuse and there are Druze people who refuse, and do they mobilize together? And is it a place for mobilization? יש תקופות שכל יום, כל יום המכללה מסיידת את הקירות, כי האוכלוסייה שם היא די אלימה, ושמה את הגרפיטי הזה, ולא רק זה, גם מציקים לסטודנטים שמסתובבים ברחובות, מציקים לבחורות. פעם אחת הציתו מכוניות של סטודנטים מהחוג שלנו שגרים במעונות. זה היה אחרי הרצח באיתמר, שנעשתה בעקבות זה עבודה נהדרת של צדק מאחה, והחבר'ה, הבחורים החרדים הצעירים שעשו את זה, התנצלו בראש חוצות. זאת אומרת, באמת הצדק המאחה עשה עבודה טובה שם. אבל זה מה שאני אומרת, המתח הוא לא רק בפנים, אלא לחיות בתוך סביבה מאוד עוינת. הכיבוש דורס אותך כל יום, כל יום. והשאלה, דורס אותך בכל המובנים, הורס לך את הבית, מגרש אותך, מדיר אותך, והוא אמר שמה שהעבודה הזאת עשתה לו בתוך הקורס זה לא לתת לרוח שלך ליפול. הם יכולים לכבוש לך את הבית ולהרוס לך, השאלה אם הרוח שלך, אם הנפש שלך מתרסקת, ואז, והוא אמר שזה נתן לו הרבה כוח להמשיך ולעשות. האמת שהיום הוא גם עורך דין של זכויות אדם, והוא גם מנחה במפגשים בין יהודים וערבים. זאת אומרת, הדבר הזה שומר לך את הגאווה הפנימית בתור פלסטיני, להמשיך ולהיאבק ולפעול ולא להישבר. שזה לפי דעתי משהו, גם למשתתפים הפלסטינים האחרים, אמרו את זה אבל בצורה יותר מתונה, והוא אמר את זה בצורה מאוד חזקה. יש תנועה שנקראת פרופיל חדש, ויש שאנחנו באופן כוועד יוזמה דרוזי, אנחנו משתפים איתם פעולה, יש לנו אותם אנשים שהם משפטנים שמתנדבים אצלנו ואצלם ומייעצים לסרבנים. יש תנועה שנקראת יש גבול, שזה יותר סרבנות סלקטיבית בזמנו, וכן יש שיתוף פעולה איתם. בתמונות שהראיתי, בחלק מהתמונות בכלל המפגינים היו, הייתה תמונה של הזדהות עם סרבן דרוזי, והתמונה דווקא שהראיתי, רוב המפגינים היו יהודים דווקא. יש שיתוף פעולה, אבל תנועת הסרבנות בכלל בישראל הם לא כאלה תנועות שהם יש מאחוריהם המון ועושות רעש וזה, אז במעט שיש, המעטים שנמצאים, יש ביניהם שיתוף פעולה, כן. הכנס הזה מתקיים באוניברסיטת תל אביב, וזה דבר טוב, כמובן, אבל כשאני מסתכל על העולם ובוחן כמה אנשים מאוניברסיטת תל אביב הגיעו לכנס, אז זה אומר שאומר דרשני, זאת אומרת, המצב שתיאת, אלא בצפת, לדעתי הוא המצב הרבה יותר בריא מאשר המצב פה. כי יש פה התכחשות, יש פה הכחשה, יש פה חוסר התעלמות טוטלית, יש פה הפניית גב. כאילו אין בעיה בכלל, וכאילו שזה לא חשוב, אז המצב בצפת זה מצב שבו באמת מתקיים דיאלוג, מתקיים קונפליקט, מתקיימים מתחים, והדברים צפים ומטפלים בהם. פה, כמו אתמול באוניברסיטה העברית גם, כמה סטודנטים הגיעו? כמעט כלום. זאת אומרת שיש הבניית עורף לבעיה, וזה לדעתי חלק מאוד רציני מהסוגיה. וכשאני נשאל בהרבה מקרים על הפוליטיקה הישראלית וכן הלאה, אני אומר תמיד, עדיף לי ממשלת ליכוד, חבר'ה. עדיף לי ממשלת נתניהו, אני ממש מת עליו, משום שהוא אומר את הדברים על השולחן, ואנחנו יודעים עם מה אנחנו מתמודדים, ועם מה אנחנו מתעסקים, ואיזה בעיות יש, וכיצד צריך להתמודד עם זה, מאשר ממשלה שמורחת אותנו בכל, ואי אפשר לראות כלום, כמו שהמציאות שלנו פה. זה צד אחד. הצד השני, הוא שאתה יכול להכריח את הרוב, אם אתה מיעוט, אתה יכול להכריח את הרוב, בעידן שלנו לפחות, לאפשר לך לדבר.
אתה לא יכול להכריח אותו להקשיב. אוקיי? וזה הבעיה. זה בעיה. כי לדעתי הבעיה היא לא בלתת לאנשים להתבטא. לתת לאנשים להתבטא, זה כבר לא המאבק. כי כמעט כל מיעוט בעולם יכול להביא את עצמו לידי ביטוי. השאלה אם הרוב מקשיב. ולדעתי הרוב איננו מקשיב. וזה כוחו של הרוב. כוחו של הרוב בכך שהוא יכול להחליט שהוא לא מקשיב, וזה אחת מהבעיות שאנחנו צריכים להתמודד איתה, כי אני לא יכול להיכנס לראש שלו ולהפעיל את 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 שלטר ההאזנה וההקשבה. אני לא יכול. עכשיו למה אני אומר את זה? משום שיש אחריות מאוד גדולה למיעוט, בקונפליקט אסימטרי, יש אחריות מאוד גדולה לא רק לרוב, אלא גם למיעוט. הבעיה שגם בעניין הזה, במידת האחריות של המיעוט, המיעוט איננו יכול, גם אם הוא רוצה להיות אחראי מאוד, הוא לא יכול לקחת אחריות על חוסר הנכונות של הרוב להקשיב. והדילמה הזו, לדעתי, זאת הדילמה שאנחנו נתקלים בה, או נקלעים אליה במצב, במציאות שלנו, כמובן במציאות אחרות היא קיימת גם, ואם יש למישהו פתרון לעניין הזה, כיצד אפשר להביא את הרוב להקשיב, לא רק לאפשר לי לדבר, אני כנציג מיעוט הכוונה, איך אפשר להביא אותו להקשיב, אז שיגיד לי מה הנוסחה.